שלום לכולכם. בשידור הקודם מצאנו את הפתרון של מערכת המשוואות y שווה למינוס x בריבוע פלוס 6x מינוס 4 ו-y שווה ל-x. וראינו שהפתרון הוא 1, 1 ו-4, 4. לעומת זאת, כאשר פתרנו את מערכת המשוואות y שווה למינוס x בריבוע פלוס 6x מינוס 4 ו-y שווה ל-2x, אנחנו ראינו שהפתרון הוא שיש רק פתרון אחד, והפתרון הוא לא, זהו, 2, 4. כאשר הישר הסתובב והשיפוע שלו גדל עד 2, התקרבו הנקודות זו לזו עד שהן התלכדו בנקודה אחת, וזאת הייתה הנקודה 2, 4. אבל במקרה הזה אנחנו סובבנו את הישר בזווית קטנה. מעניין יהיה לראות מהו מספר הפתרונות כאשר אנחנו נמשיך לסובב את הישר מסביב לראשית. אתה רוצה גם שהפרבולה לא תזוז? נכון, הפרבולה תישאר במקומה. כלומר, המשוואה האחת תהיה y שווה למינוס x בריבוע פלוס 6x מינוס 4. אבל במקום המשוואה השנייה, אנחנו רוצים משוואה שתתאר את הישר בכל מיני מצבים. ולכן אנחנו נרשום במקום המקדם 2, אות, את האות m. אם נציב במקום m מספרים שונים, נקבל ישרים שונים העוברים דרך הראשית. עכשיו, מה יהיה הפתרון של מערכת המשוואות הזאת? נעשה את זה כמו שעשינו אז. נציב במקום y, mx. כן. עכשיו, נחסר משני האגפים את מה שרשום באגף ימין. טוב. נקבל x בריבוע פלוס mx מינוס 6x פלוס 4 שווה 0. טוב. עכשיו אפשר להביא את זה לצורה פשוטה יותר. כן, אפשר להוציא את x מחוץ לסוגריים. כן. נקבל x בריבוע פלוס m מינוס 6, כל זה כפול x, פלוס 4 שווה 0. כן. ועכשיו אנחנו שואלים, בשביל איזה ערכים של m יהיו שני פתרונות למערכת המשוואות שלנו? כלומר, בשביל איזה שיפועים של הישר יהיו שני פתרונות? ובשביל איזה שיפועים יהיה פתרון אחד בלבד, כפול. ובשביל איזה שיפועים לא יהיה פתרון בכלל. במה זה תלוי? זה תלוי בדיסקרימיננטה. נכון. אם הדיסקרימיננטה חיובית, יש לה שני פתרונות. כן. אם הדיסקרימיננטה שווה לאפס, יש לה פתרון כפול אחד. נכון. אם הדיסקרימיננטה היא שלילית, לא יהיה שום פתרון למערכת המשוואות. נכון מאוד. ומה היא כאן הדיסקרימיננטה של המשוואה הזאת? אז ככה. המקדם של x זה m מינוס 6. נכון. נעלה m מינוס 6 בריבוע, ונחסר 4 פעמים 4. כן, זהו. בבקשה. עכשיו, m מינוס 6 בריבוע זה m בריבוע, מינוס 12 בריבוע. לא, מינוס 12m. מינוס 12m, סליחה. פלוס 36, מינוס 4 כפול 4 שן 16. טוב. ועוד יותר פשוט. 36 מינוס 16 זה 20. נקבל m בריבוע, מינוס 12m פלוס 20. כן. ועכשיו אנחנו שואלים, מהו הסימן של הדיסקרימיננטה הזאת? התבנית הזאת מתארת פרבולה. כן. שאם נצייר אותה, נוכל לראות איכן הדיסקרימיננטה חיובית, איכן היא שלילית, ואיכן היא אפס. נכון. כן, כאן הכנתי מערכת צירים. היא ריקה לעת עתה. וכאן יש לי פרבולה. בבקשה, שימי אותה במקום הנכון.
אז קודם כל, זוהי פרבולה שהקודקוד שלה נמצא למטה. כן, למה? כיוון שהמקדם של M בריבוע זה מספר חיובי. טוב. אבל לכאן אנחנו נשים אותה? מה את רוצה לדעת בשביל לשים אותה במקום? איך אני חותכת את הציר האופקי? את זה גם כן הכנתי מראש. היא חותכת בנקודות, או במספרים, M שווה ל-10, ו-M שווה ל-2. עכשיו את יכולה לשים אותה במקום. כן. ב-10 וב-2. נכון. ועכשיו אנחנו יכולים באמת לבדוק מהו הסימן של התבנית M בריבוע מינוס 12M פלוס 20, כלומר, מהו הסימן של הדיסקרימיננטה. ונתחיל משמאל לימין. כן, כאשר הדיסקרימיננטה גדלה עד 2, מהי הסימן שלה? כאשר היא גדלה עד 2, הדיסקרימיננטה תהיה חיובית. נכון. עכשיו, מה קורה כאשר M שווה ל-2? הדיסקרימיננטה תהיה 0. בוודאי. ועכשיו, כאשר M הוא בין 2 לבין 10, הדיסקרימיננטה תהיה שלילית. נכון. ועכשיו, כאשר M שווה ל-10, היא שוב תהיה 0. ועכשיו עוד נשאר לנו לראות מה קורה כאשר M גדל וכאשר M גדול מ-0. היא שוב תהיה חיובית. נכון. אבל מה הקשר בין הדיסקרימיננטה הזאת לבין מספר הפתרונות של מערכת המשוואות שהתחלנו בה עוד בהתחלה? טוב, נראה ככה. כאשר M קטן מ-2, או כאשר M גדול מ-10, אז M בריבוע מינוס 12M פלוס 20 יהיה מספר חיובי. כן. אבל זוהי הדיסקרימיננטה של המשוואה X בריבוע פלוס M מינוס 6 כפול X פלוס 4 שווה ל-0, שאנחנו קיבלנו אותה ממערכת המשוואות הנתונה שלנו. ולכן, כאשר M קטן מ-2, או כאשר M גדול מ-10, יהיו שני פתרונות למערכת שלנו. עכשיו, מה קורה כאשר M שווה ל-2, או כאשר M שווה ל-10? הדיסקרימיננטה היא 0, ואז יש פתרון אחד למערכת. כן. וכשזה בין 2 לבין 10, אז הדיסקרימיננטה היא שלילית, ואז אין שום פתרון למערכת המשוואות. נכון מאוד. ועכשיו אנחנו יכולים לראות את אותו הדבר גם באופן גרפי. הנה הישר כאשר כרגע השיפוע שלו הוא שלילי. אנחנו רואים שבמצב זה יש שתי נקודות חיתוך. נקודה אחת שאנחנו רואים, נקודה שנייה אין אנחנו רואים, אבל אנחנו רואים שהישר הולך ומתקרב אל הפרבולה, ובנקודה רחוקה יותר מכאן, הישר יחתוך אותה בנקודה שנייה. עכשיו נתחיל לסובב את הישר. אנחנו רואים שכל הזמן יש שתי נקודות חיתוך, שתי נקודות חיתוך, הנקודות הולכות ומתקרבות, הולכות ומתקרבות, עד שאנחנו מגיעים ל-M שווה ל-2. כאן יש רק נקודה משותפת אחת. כלומר, כאן הישר משיק לפרבולה, ויש רק פתרון אחד למערכת. עכשיו נמשיך לסובב את הישר. עכשיו אין פתרון, אין נקודות חיתוך, ואין פתרון למערכת. עכשיו אנחנו הגענו ל-M שווה ל-10. אנחנו רואים שכאן הפרבולה, או הישר, שוב בנקודה אחת, ובמקרה זה יש לנו פתרון אחד. עכשיו אם אנחנו ממשיכים עוד לסובב את הישר, אנחנו רואים שאנחנו שוב מקבלים שני פתרונות. אם כן, אותו פתרון אלגברי שאנחנו ראינו אותו, עכשיו אנחנו רואים שאפשר לתאר אותו באופן, לעקוב אחרי זה באופן גיאומטרי, ולראות את אותם הדברים באופן גיאומטרי.
כן, זה נחמד מאוד, אבל אתה לא גמרת את כל הסיבוב עם הישר. התחלת משיפוע שלילי, כן. ועשית כמעט את כל הסיבוב, אבל דילגת על המצב שבו הישר מתלכד עם ציר ה-Y. את מתכוונת, אם כן, למצב הזה? בדיוק, כן. זה טוב שראית את זה. אבל במצב הזה, הישר הוא איננו מן הצורה Y שווה ל-MX. מפני שלישר במצב הזה אין שיפוע. אם כן, בכל זאת, מהי המשוואה של הישר הזה? זו המשוואה של ציר ה-Y. כן. כלומר, X שווה 0. נכון, אז נרשום עכשיו, במקום המשוואה השנייה, את המשוואה X שווה ל-0. מה יהיה עכשיו? זאת אומרת, כמה נקודות חיתוך עכשיו יהיו לישר עם הפרבולה? אז קודם כל, זוהי מערכת משוואות. y שווה למינוס x בריבוע פלוס 6x מינוס 4, okay. ו-x שווה 0. טוב. נציב 0 במקום x במשוואה הראשונה, ונקבל y שווה למינוס 4. נכון. ולכן, כמה פתרונות יהיו למערכת שלנו? יהיה לה פתרון אחד, 0 מינוס 4, כלומר גם נקודת חיתוך אחת. כן, זוהי נקודת החיתוך, ויש כאן רק פתרון אחד למערכת. אם כן, עכשיו ראינו מהי החשיבות של הפרמטר M. בעזרתו, אנחנו קיבלנו תמונה ברורה על כל האפשרויות של פתרונות של מערכת משוואות כזאת. אבל דבר דומה מאוד, אנחנו יכולים גם לראות בבעיה הזאת של הגדר המקיפה את הברווזיה, זוכרת מן השיעור הקודם. כן. כן, גם כאן הייתה לנו חלקת שדה בצורת מלבן, ששטחה הוא 16 מטרים מרובעים. עכשיו אנחנו שואלים, מהו אורך הגדר הדרושה לנו, או הדרוש לנו, כדי להקיף את החלקה הזאת? הרי ראינו כבר ש-X כפול Y שווה 16. כן, אבל הפעם המשוואה השנייה היא שונה, משום שהפעם אנחנו שואלים מהו ההיקף של החלקה. כן. כי זאת הרי אנחנו שואלים. ולכן הפעם המשוואה השנייה תהיה מן הצורה X פלוס Y שווה ל-M. ו-M הוא כאן שוב פרמטר המביע את מחצית ההיקף של החלקה הזאת. כן. לכן עכשיו, מה יהיה הפתרון של מערכת המשוואות הזאת? אז אני חושבת ככה, נבודד את y במשוואה השנייה. כן. ונקבל y שווה ל-m מינוס x. טוב. כן. עכשיו, נציב m מינוס x במקום y במשוואה הראשונה, נקבל x כפול m מינוס x שווה 16. כן. או בצורה יותר פשוטה. mx מינוס x בריבוע שווה 16. כן. עכשיו אפשר, זוהי המשוואה. עכשיו אפשר קצת לסדר את המשוואה. כן, נקבל x בריבוע מינוס mx פלוס 16 שווה 0. טוב. עכשיו אנחנו שוב שואלים את אותה שאלה. בשביל איזה ערכים של m יהיו למערכת שלנו שני פתרונות? בשביל איזה ערכים יהיה פתרון אחד, ובשביל איזה ערכים של m לא יהיה פתרון בכלל. אז שוב צריך לבדוק את הדיסקרימיננטה. כן, מה היא? מינוס m בריבוע, שזה אותו הדבר כמו m בריבוע, מינוס 4 פעמים 16, שזה 64. כן. נקבל דלתא שווה ל-m בריבוע, מינוס 64. כן, ומהו הסימן של הדיסקרימיננטה הזאת? סימן, זוהי הפרבולה, m בריבוע, שצריך להזיז אותה ב-64 יחידות כלפי מטה. כן, ואיפה היא חותכת את הציר האופקי? בפלוס מינוס, שורש 64, שזה 8 או מינוס, ומינוס 8. כן, חותכת גם ב-8 וגם כן. במינוס 8, וזוהי הפרבולה. ועכשיו אנחנו שוב יכולים לבדוק את הסימנים של הפונקציה m בריבוע מינוס 64, ושוב נתחיל משמאל לימין. כן, מה קורה כאשר m גדל עד מינוס 8? כאשר m גדל עד מינוס 8, זה הדיסקרימיננטה תהיה חיובית. כן, ועכשיו כאשר m שווה ל-8? הדיסקרימיננטה תהיה 0. נכון, והוא בין 8 לבין מינוס 8? הדיסקרימיננטה תהיה כאן שלילית. כן, ובמקום m שווה ל-8? היא שוב תהיה 0. כן, ועכשיו נשאר לנו עוד כאשר m גדול מ-8?
היא תהיה שוב חיובית. נכון מאוד. טוב, אבל נזכור ש-M היה מחצית אורך הגדר, ולכן... לכן M לא יכול להיות מספר שלילי? נכון, ולכן נוציא את האגף השמאלי, או את החלק השמאלי של הפרבולה. וכן עכשיו, כמה פתרונות יש למערכת המשוואות שלנו? אז ככה, אם M קטן משמונה, כן. אז הדיסקרימיננטה תהיה שלילית, ולכן לא יהיה שום פתרון למערכת המשוואות. כן. אם M יהיה שווה לשמונה, הדיסקרימיננטה F היא אפס, ולמערכת המשוואות יהיה פתרון אחד. טוב. אם M גדול משמונה, הדיסקרימיננטה תהיה חיובית, ולכן יהיה לה שני פתרונות. נכון, ועכשיו את אותו הדבר אפשר לראות גם בדרך גרפית. הרי התיאור הגרפי של קבוצת האמת של המשוואה הראשונה, זוהי ההיפרבולה הזאת. אבל עכשיו המשוואה השנייה, במשוואה השנייה יש לנו פרמטר. ולכן, אם אנחנו נציב במקום M מספרים שונים, אנחנו נקבל ישרים שונים שכולם מגבילים זה לזה. כי הרי אם נכתוב את המשוואה השנייה בצורה y שווה למינוס x פלוס m, אנחנו רואים שהשיפוע של כל הישרים האלה הוא מינוס 1, ולכן כולם מגבילים זה לזה. כן, אבל איפה הם המגבילים האלה? כן, הרי בפעם הקודמת כבר ראינו את אחד הישרים האלה. זה היה הישר x פלוס y שווה ל-10. כן. כאן המחצית ההיקף היה 10. וכל שאר הישרים הם מגבילים לישר הזה. כן. כן, עכשיו אפשר לבדוק את המשמעות של הפרמטר M. נסתכל שוב בישר הראשון, X פלוס Y שווה ל-10. מהי המשמעות של המספר 10, המשמעות הגיאומטרית? 10 זה המספר החופשי. כן. כלומר, ב-10 הישר חותך את ציר ה-Y. כן, אבל מצד שני, 10 הוא גם מחצית אורך הגדר. זאת אומרת שאפשר לקרוא את מחצית אורך הגדר מתוך הגרף. נכון. וזהו המספר שבו הישר חותך את ציר ה-Y. נכון. ועכשיו, אם נסתכל גם בישרים האחרים, אנחנו רואים למשל כאן את הישר הזה, ועוד ישר אחד נשים כאן, זהו. אנחנו רואים לפי נקודות החיתוך של הישרים האלה עם ציר ה-Y, נוכל לראות כיצד משתנה מחצית ההיקף שלנו. כן. כאן מחצית ההיקף הוא 10, וכאן מחצית ההיקף הוא 9, ואם אנחנו נמשיך לרדת, אז מחצית ההיקף הוא 8, וזהו הישר המשיק להיפרבולה. אבל הרי את זה מצאנו גם בפתרון האלגברי. נכון. הנה, כאן אנחנו רואים ש-M, כאשר M שווה 8, יש פתרון רק אחד למערכת המשוואות. נכון, וגם כאן אנחנו רואים פתרון אחד בצורה גיאומטרית. ועכשיו, אם אנחנו נמשיך להזיז את הישר, אנחנו לא נקבל בכלל פתרונות, מפני שהישר איננו חותך את ההיפרבולה. כלומר, ההיקף הקטן ביותר האפשרי מתקבל כאשר M שווה ל-8, ובשביל כל היקף אחר הוא יהיה יותר גדול מזה. למשל, כאן ההיקף, אם M שווה ל-10, ההיקף הוא 20. אם M שווה ל-9, ההיקף הוא 18. אם M שווה ל-8, ההיקף הוא 16, וזהו ההיקף הקטן ביותר. עכשיו נסתכל שוב בישר X פלוס Y שווה ל-10. אנחנו ראינו שכאן קיבלנו שני פתרונות, כלומר, שני מלבנים. אחד 8 על 2, ואחד 2 על 8. למעשה, שני המלבנים האלה שווים בצורתם, אלא שהאורך של האחד הוא הרוחב של השני. אבל כאשר אנחנו מסתכלים בישר x פלוס y שווה ל-8, אנחנו מקבלים ריבוע. ואם כאן אנחנו נחליף את האורך ברוחב, שום דבר לא ישתנה, ולכן באמת יש לנו רק פתרון אחד. כן, מתברר אם כן, שאם אנחנו רוצים להקיף חלקה מלבנית בשטח של 16 מטרים מרובעים בעזרת גדר, ולא אכפת לנו מהם המימדים של המלבן הזה, אז כדאי לנו לבחור בריבוע ששטחו 16 מטרים מרובעים, כי אז אנחנו יודעים שתספיק לנו הגדר הקצרה ביותר האפשרית. להתראות.